next Monday. Be there for the end of an era. בואי, סגרת 24? וואי, לא שיט, אבל אני חייב לרוץ חרבן. טוב, נו, תביא זה. תביא, אני אסגור פה, נו. קקע, אני. עכשיו? טוב, בסדר, אני בא. The final twist. The final turn. And the biggest surprise ending. כולה 28, קבלונסקי! אתה חושב שזה לא אלטרנטור? בטוח. אולי בשנת משהו, לא חיבר אייפון למחשב שלה כמה אנו משהו. אתה חושב שהוא היה ניוטל? אני לא יודעת מה זה 24 בכלל! אתה חושב שזה לא תקלה חינושית? זה משפט מראה לסמגל. משפט סמגל.